מאוד זקן ושבע ימים, ראיתי כבר רוחות עזות ורעמים. אתה עלה קטן מתנועע, בטוח בעצמו הכל יודע. קח איתך צידה לדרך את ניסיוני, אל תזלזל, אולי זה כל מה שיש לי. כי יש ימים יפים הכל פורח, ויש שעות קשות הכל בורח. תחזיק חזק עלה קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בהיר, ברוח סער וסופה קרה. תזכור ותתחזק, אני איתך. תחזיק חזק עלה קטן שלי. יש תיאור של אמא שמרימה את היד לחייל הגרמני שעומד שם ואומרת לו, תירה בי, אל תירה בילד, תירה בי, אל תירה בילד. וכמובן שהחייל מחייך, מסתכל עליה ויורה באמא ויורה בילד, וככה יורים בכולם והם נופלים לתוך הבור. לוורשה, מתחנת הרכבת ורשה אוסט. יוצאים ברכבת ונוסעים ישר. הנסיעה נמשכת לפעמים 5 שעות ועוד 45 דקות. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה. אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותכת הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי
נותר בי כוח. כשהלב בוכה, הזמן עומד מלכת, האדם רואה את כל חייו פתאום, אל הלא נודע. יזכור עם ישראל את קהילות הקודש בארצות הגולה שנעקרו, שנחרבו ונמחקו, את בניו המומתים, קורבנות ממלכת הרשע, שעונו עינויי גוף ונפש במחנות ההסגר, שגורשו לארץ גזירה ולא נודעו עקבותיהם, שנרצחו בהמון בשווקים וברחובות, שהובלו לטבח בקרונות מוות, שנקברו חיים, שנשרפו בהיכלי הקודש על גבילי התורה, שנשחטו, שנטבעו ושנחנקו, שחולל כבודם ושפך דמם בידיים טמאות על קידוש השם. חזק אותי אלוהי, עשה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח. עשה שיגמר כי לא נותר בי כוח. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מאימה שעושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. אני דיברתי עם סבא שלי שעדיין חי, שרד את המלחמה, המשפחה שלו, דודה שלו, בעלה והבן שלו נספו במחנות השמדה. אנה בטניק, סמואל בטניק ורפאל בטניק. אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, והריח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך